שלום חברים יקרים, והיום אני רוצה להראות לכם שיטה איך לעשות את המחשב שלכם יותר מהיר. אוקיי, אז מה שבעצם נעשה זה נלך לפנקס הרשומות, לכתבן, ונרשום שם ככה My Steam שווה סוגריים 8 ו6 אפסים 1, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו, פה זה לא נגמר, אתם צריכים לשמור את זה בשם מיוחד והוא דסקטופ RAM נקודה VBE אתם עושים סייב ויווצר לכם הדבר הזה. עכשיו, כשאתם רוצים שהמחשב שלכם יעבוד קצת יותר מהר או משהו כזה, אתם לוחצים עליו פשוט והמחשב שלכם עובד. אז זה הכל. אני מקווה שתרשמו לערוץ שלי, תנו לייק אם אהבתם, וגם אם לא אני אשמח. תודה רבה והמשך יום טוב.